חולמים על חופשה מפנקת באווירה פסטורלית? במושבה מגדל הציורית למרגלות הארבל, קרוב מאוד לכינרת, ניצב מתחם האירוח היוקרתי צלילי אהבה בכינרת. במתחם שלוש בקתות עץ כפריות ומבודדות, ובהן חדר שינה זוגי מפנק, ג'קוזי רומנטי, מערכת קולנוע ביתית, מטבחון מאובזר ואינטרנט אלחוטי. לכל בקתה מרפסת פרטית צמודה ומרוהטת התובלת בירוק, ובה ניתן להנות מהאוויר הצלול והנופים המרהיבים של הגליל. בחצר המשותפת תהנו בקיץ מבריכה מרעננת וסביבה פינת ישיבה מוצלת, ובחורף סאונה יבשה מרגיעה. ניתן להזמין ארוחת בוקר עשירה ולהתענג על הפנקקים המפורסמים של בעלת המקום. צלילי אהבה בכינרת מעניק לאורחיו קופוני הנחה למסעדות ואטרקציות בגליל ובגולן, וניתן לצאת ממנו למסעות אופניים וג'יפים, טיולים רגליים, סנפלינג ופעילויות אתגריות נוספות. בואו להתארח בצלילי אהבה בכינרת והתפנקו בחוויה כפרית רגועה.